שלום וברכה, היום עזבתי את העבודה בתחומי הדוכני תפילין והקאוצ'ר החסידי, רק במיוחד כדי להגיע לכאן, שיש לנו פה עשרות יהודים שבאים להפגין מול ביתה של תמר זנדברג, שהוציאה מין קריאה וקריזה להחרים את חסידי חב"ד שבאים להניח ליהודים תפילין, דווקא בימים אלה שאנחנו נמצאים במתיחות כל כך גדולה, ודווקא בימים שיש לנו את השומר החומות ואת האסון במירון, אנחנו דווקא חייבים עכשיו את הזמן הזה של הנחת תפילין, כי התפילין זה מה שמגן ושומר על עם ישראל, כי שם השם נקרא עליך וירום ממכה, אלו התפילין דווקא, ולבוא ולעשות מין קריאה כזו שחסידי חב"ד לא יכולים להניח ליהודים תפילין או לילדים תפילין, אף אחד פה לא בכפייה, להפך, באים, עומדים ברחוב, מי שרוצה לזכות שיבוא ויזכה, מי שלא רוצה שילך לשלום, הכל בסדר, אנחנו עושים הכל באהבת חינם, אנחנו שלוחי הרבה. בדיוק היום אני מקבל מלא טלפונים בבוקר לדוכני תפילין בכמויות גדולות, וברוך השם אני רק יכול להגיד דבר כזה, שלא רק שזה ילך וימעט, אלא זה כן ירבה וכן יפרוץ. אנחנו נעיר את העולם בתפילין, במבצעים של הרבי מלובביץ', שנזכה לגאולה שלמה, אמן.